שבע חטאים עשית עשר סלטות שבע חטאים עשית אלף פלטות שבע חטאים שבע חטאים היה לך טעים סמורה עיר הענבים אתה סתם טמבה שבע חטאים שבע חטאים שמש והיה לי חם חכם בשמש בצל מטומטם מבושל כמו עגבניה הראש בצל קשה מלחמת התשה לא רואה עתיד בית וגם לא אישה מנסה תטריק אבל אין גישה מנסה לברוח את תחושה ברגליים לאבד את תחושה בזין אני ג'י סי ג'י פרשה וטרי אני אמיתי כמו אירוע מוחי אצל בני שישים שאכלו מלא פלאפל לא דווקו מספיק קשים מדינה של פסיכופטים כולם סחים מזריחים מזרקים וארסים שיושבים על ברזלים ילד על נייס אחד אחר על פיצוחים יקלו להם את הבית הם חיים באוהלים